שתי דקות על התוכנית הכלכלית של נתניהו. האם זו כלכלת בחירות? ממש לא. למה? כי אם המספרים בתוכנית כמעט זהים לתוכניות קודמות, וגם המאפיינים דומים, והקריטריונים אפילו הוחמרו, והקורונה הרי עדיין כאן, זו לא כלכלת בחירות. זה המשך של אותו דבר שהצליח עד כה. טוענים שנתניהו מחלק יותר מדי כסף. אלה אותם אנשים שאמרו קודם שהוא מחלק פחות מדי כסף. אז תגידו אתם כמה כסף לחלק, טוב? אתם לא יודעים. אז למה מתנגדים בתוכנית? לפריסת תשלומים והלוואות נוספות? לא. למענק נוסף לנכים? לא. לדמי אבטלה לעצמאים? ברור שלא. להשקעות בטכנולוגיה ותשתיות? ממש לא. להקלה ברגולציה? גם לא. למענקים לעשירון שביעי ומטה? בוודאי שלא. לסיוע לעסקים? לא. אז למה מתנגדים? אני יודע מה מפריע. דמי אבטלה וחל"ת עד יוני 2021. גם לזה הפריע. עד שמנכ"ל ער"ן דיבר איתי על הזינוק בשיחות מצוקה, ועד שדיברתי עם אנשים שעוסקים בדרי רחוב והתאבדויות, והבנתי שהיה צורך בפעולה מהירה, הנזק בכך שגם אנשים שלא צריכים את המענקים קיבלו, ושאנשים מסוימים לא רצו לעבוד כי ממילא יש כסף מובטח, הנזק הזה בטל ב-60 לעומת הנזק שהיה נגרם לאלו שהיו קורסים פיזית ונפשית, מאבדים את היכולת לתת לילדיהם אוכל וקורת גג, ומגיעים לרחוב ולאובדנות. הכלכלה לא מושלמת, וגם עכשיו לא כולם מסכימים על תוכנית עידוד החזרה לעבודה, שהיא אולי אגרסיבית מדי, אבל היא נותנת תמריצים מבלי לפגוע בתמיכה השוטפת באנשים. כן, לפעמים גם באלה שלא צריכים, אבל הכי חשוב, לא מפספסים את אלה שיקרסו פיזית ונפשית בלי התמריצים. אגלה לכם סוד, בעולם מפזרים כסף הרבה יותר מאיתנו, כי יש משבר, כי זה מצב קיצון. אצלנו כשנותנים, אנשים רותנים, כשלא נותנים, גם רותנים. אז בואו לשורה התחתונה. עם חוב לתוצר מהנמוכים בעולם, מיתון מהנמוכים בעולם, אובדן מיסים מהנמוכים בעולם, ותחזית צמיחה מהגבוהות בעולם. והמחמאות הטובות בעולם מקרן המטבע הבינלאומית, מ-S&P, מבלומברג ועוד, מהגופים המקצועיים ביותר בעולם, בואו ניתן קרדיט לנתניהו. מזל שהוא על ההגה, ולא אף אחד מהפטפטנים שמנסים להשחיר את הכלכלה, לפגוע בעצמאים ובמובטלים שצריכים עכשיו עידוד ולא ייאוש, ומתעלמים מהתוצאות המדהימות יחסית לעולם של כלכלת ישראל.